אני מתרגשת להיות פה. יופ, מתרגשת. היי גייז, מה קורה? אני חייבת להגיד לכם את האמת, מאז שהעליתי את הסרטון בשבוע שעבר, אני מרגישה אושר. יש משהו כל כך כל כך משחרר, כאילו אני מרגישה שהורדתי מלא משקל מהכתפיים שלי, אני מרגישה ש... לא יודעת, כאילו הרגשה טובה, אני לא יודעת איך להסביר את זה. מה שהעליתי שוב סרטון ליוטיוב ואמרתי שהיום, לפני שאני מתחילה עם היום שלי, אני יושבת כאן מוקדם, אנחנו נעשה אשלי חופרת ומתאפרת ונתעדכן ונדבר ואני אנסה להיות קצת יותר ברורה, אני חושבת, מהסרטון הקודם. אז אשלי חופרת ומתאפרת, here we go. כבר שמתי את כל הטיפוח שלי על הפנים בבוקר, בדרך כלל מה שאני עושה זה אני שמה את הטיפוח, אני לוקחת את הילדים ואז אני חוזרת להתאפר. אם אין לי את הפריבילגיה, כי לא כל יום יש לי את הפריבילגיה, אם אני נגיד רוצה להתאפר ישר, אז אני פשוט דבר ראשון שמה את הטיפוח, נותנת לזה להיספג. עכשיו זמן לפריימר, אז The Luminizer Serum and Primer, זה מהמותג שלי, AWB, זה סרום שמצד אחד זה סרום טיפוח לכל דבר, אבל זה פריימר. שמים אותו ככה בין האצבעות, מעשים את זה ככה בין לבין, זה מתחיל להיות טיפ טיפונת דביק, בשלב הזה אני תופחת את זה על הפנים, ואז המייקאפ נתפס מהמם. זה אחד המוצרים שאני חושבת שאני מקבלת הכי הרבה פידבק עליהם, אנשים רושמים לי כל הזמן איך שזה הפך להיות הפריימר האהוב עליהם, והם כל כך נהנים מזה, ואוהבים את זה, ואני חושבת שזה גם מוצר סופר סופר מפתיע. לא חושבת שכולם ציפו לאהוב את זה כמו שהם אוהבים את זה. זה באמת מוצר סופר חדשני, כאילו אתם לא תראו משהו כזה במותגים אחרים, ואני ממש ממש גאה בו. קוראים לו לומינייזר כי כמו שאתם רואים הוא נותן גלו מטורף לפנים, אבל מה שאני חושבת שכל כך ייחודי בו זה שלמרות שהוא נותן גלו, הוא משפר עמידות, בדרך כלל זה כזה אחד בא על חשבון השני. אני לוקחת מייקאפ, והמייקאפ שאני ממש אוהבת לאחרונה זה הפונסילר של טארט מולטיטאסקינג פאונדיישן. למי שמעניין, אני בגוון 16N Fair Light Neutral. לאחרונה אני משתמשת גם בממש מעט מייקאפ. אז כן, יש משהו כיפי ממש בלחזור ליוטיוב, ואני ממש מתרגשת כמו... לפני עשור, שממש ככה התרגשתי כל פעם לפני שהתיישבתי לשבת לצלם. יכול להיות שזה מה שהתגעגעתי אליו, כאילו ההתרגשות הזאת. אולי בגלל זה הייתי צריכה את ההפסקה, לא יודעת. יכול להיות שהייתי צריכה כאילו להתגעגע לזה, לפעמים צריך להתגעגע לדברים בחיים גם. לגבי ולוגים, אני יודעת שככה לא ממש הייתי ברורה בסרטון הקודם. כבר הייתי ממש בשלבי סיום של... חתימה על הסכם מול הוט כדי להעלות את Behind the Backsheets כסדרה להוט VOD, לא כמו שאר התוכניות כאילו דוקו ריאליטי, יש כזה משפחות וכאלה ב-VOD וכאלה כמו שאתם יודעים, אצלי פשוט זה היה אמור להיות ממש ולוגים שלי שאני מצלמת, אני עורכת בלי הטסטות, בלי העריכות, כאילו לא כמו קרדשיאן כזה. ורציתי לעשות את זה גם כי רציתי באמת לנסות את הפלטפורמה, ומן הסתם יש גם יתרונות כאילו למקום כמו הוט, למה אני כזאת אומרת הוט? מקום כזה כמו הוט שכאילו להגדיל חשיפה, להגיע לקהלים שלאו דווקא ידעו מי אני, להגיע לקהלים שלאו דווקא כאילו נמצאים ביוטיוב וכאלה. כמו שאתם רואים, ממש לא צריך הרבה מייקאפ עם המייקאפ הזה, אני אוהבת גם לקבל כזה כיסוי קליל טבעי, פשוט אני לוקחת את הזמן שלי ממש ולטשטש את הממש מעט חומר ששמתי על הפנים. וכמו שהסברתי בסרטון הקודם, באיזשהו שלב הרגשתי, כאילו היה איזשהו משהו שם מבחינת החוזה שהרגשתי שכאילו אני לוקחת על עצמי יותר מדי אחריות משפטית וכאלה, וכרגע אני עצרתי את זה, ואני נכון לכרגע לא יודעת אם אני אעשה את הדבר הזה, ובכל מקרה יש מלא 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 פרקים שהיו ערוכים ומוכנים ממש לעלות לשם, וכאילו אני אומרת חבל, חבל שאף אחד לא יראה את זה, נכון שזה קצת ישן, אבל מה שהחלטתי שאני הולכת לעשות, אגב קונסילר גם של טארט, אני משתמשת בשייפ טייפ היום, סתם כי אני יודעת שאני הולכת להזיע המון, כי אני הולכת לעזור למישהי במעבר דירה היום.
אז בגלל זה אני שמה את השייפ טייפ. בדרך כלל ביום יום אני שמה את הקריסלס קונסילר שלהם. בקיצור, מה שהחלטתי לעשות, שלכבוד סוכות והחופש והחג וכל התקופה הזאת, אני הולכת פשוט ביום אחד לעלות מלא סרטונים, כאילו את כל הסרטונים. אז ל-Behind the Back Sheets. אז תחכו לזה, סוכות, זה הולך לקרות לקראת ערב סוכות, כן, שזה יהיה לכם ככה זמין במהלך כל החג, ונראה איך זה הולך לכם, כאילו איך זה עובד לכם, שאני במקום לעלות כזה פעם בשבוע ולוג או משהו כזה, כאילו שאני אעלה פשוט בבת אחת מלא ולוגים, כמו עונה. כאילו אולי נעשה את Behind the Back Sheets כעונה, ואז אולי זה גם יוריד ממני קצת את הלחץ של לעמוד בקצב וזמנים ולוחות זמנים. מצד שני, כאילו יכול להיות שזה יהיה לכם קצת מעצבן, נגיד לראות ולוג שקרה בפועל לפני 4 חודשים או משהו כזה, אבל לא יודעת, בוא נראה, אני הולכת לעלות אותם, אז תחכו לזה, תוודאו שאתם ככה עדיין רשומים לערוץ כדי שלא תפספסו. זה הולך לקרות ממש בשבוע הבא לסוכות. שבוע הבא או שזה השבוע כבר? קיצור עוד כמה ימים. טוב, חלק מכם ראיתם אותי כבר משתמשת בזה והייתי סופר סופר חשאית, אז היום אני יחשוף לכם שהמוצרים האלה שאתם תראו אותי משתמשת בהם על הפנים זה ללא מותג, כי זה סתם ב... משהו ללא מותג, בגלל שזה בעצם פורמולה שלי שאני פיתחתי, שאני סיימתי לפתח, עכשיו אני רק עובדת על עוד גוונים, ואני טסה ממש בעוד כמה ימים תערוכה של אריזות, לא קרטונים חיצוניים, אלא ממש האריזות האלה, אפליקטורים ודברים כאלה, כי אני מחפשת אריזות גם לדבר הזה וגם לעוד כמה פרויקטים שבדרך, אז אני עובדת על השלב הזה, אני יכולה להגיד לכם שכבר וואו, מתי הייתי באיטליה? במרץ הייתי באיטליה, אני זוכרת בדיוק מתי הייתי שם, כי משם המשכנו לחופשת סקי, שזה היה על יום הניסויים שלנו, שזה ב-15 במרץ, אז במרץ, תבינו לפני כמה זמן, הייתי במעבדה ועבדתי על זה, אז עכשיו אנחנו רק מדייקים עוד גוונים, וכמו שאמרתי עוד כמה דברים סופיים, זה מוצר מדהים, מלא אנשים שואלים אותי לאחרונה מה זה, כי רואים אותי משתמשת בזה כזה באינסטגרם וכאלה, ולא דיברתי, אבל כסף זה ייקח עוד מלא זמן, ובגלל זה אני לא אוהבת ככה יותר מדי לחפור ולספר ולספר על הפורמולה, אבל כמו שאתם רואים, סופר קל לטשטש, מדהים, נראה סופר סופר טבעי, כן, בקיצור, I love it, מאוד עמיד, ויש בזה משהו שטיפה מנפח גם את האור, כמו שאתם אולי שמים לב, אבל שוב, אני לא רוצה יותר מדי לחפור על זה. אז אחד מהפרויקטים שככה בדרך, עוד פרויקט שממש בדרך, אני כבר יכולה לספר לכם שזה מוצר שקוראים לו The Treat Me Right, וזה Lip Treatment. Where's my nose at all? Here. בקיצור זה גם משהו שככה מוכן ורק ממלאים אותם עכשיו ואני ממש מתכוונת, מתכוננת להשקה של הדבר הזה ואני ממש מקווה שאני אספיק להשיק את זה בפופ-אפ הקרוב, אז ב-30 באוקטובר, מה-30 באוקטובר עד ה-11 לנובמבר, אני עושה חנות פופ-אפ, זה במשך ככה 10 ימים בקניון רמת אביב, עם המותג שלי, אז אם זה משהו שמעניין אתכם, אולי פספסתם את הפופ-אפים הקודמים, אולי בגלל שלא הייתי ביוטיוב לא ידעתם בכלל שזה קורה, אז יהיה פופ-אפ בקניון רמת אביב בתל אביב. אני שם כל יום בפופ-אפים שלי, תמיד אני שם, אפשר לבוא גם לפגוש אותי, גם להתייעץ איתי, אני יכולה להתאים לכם גוונים, נגיד הרבה אנשים לא יודעים איזה ליפסטיק לקחת או whatever, אם בא לכם לנסות את המאסקרה אפשר, ואגב אני עדיין מחפשת כוח אדם, מוכרים, מוכרות, מאפרים, מאפרות, לא חייבים להיות מאפרים, אבל מישהו שככה קצת מבין, אבל אני מניחה שאם אתם פה ואתם עוקבים אחריי אז אתם יותר מקצת מבינים, שיעבדו איתי. אני חושבת שזו עבודה שממש ממש מתאימה לסטודנטים, הנה.
שממש ממש מתאימה נגיד לסטודנטים או מהפרו. קיצור, אם זה מעניין אתכם לבוא לעבוד איתי במשך שבוע וחצי, זה יהיה ממש ממש כיף, ואני אשאיר כאן את המייל, תוכלו לשלוח לשם קורות חיים וכולי. כן, אבל תעשו את זה מהר, כי כבר גייסתי כמה בנות ויש מקום כזה לעוד אחת אולי או שניים. גם בנים, אגב, גם בנים. האמת, אני ממש רוצה שיהיה בן אחד בצוות. כאילו בינתיים בנים לא שלחו לי קורות חיים בכלל, שזה נראה לי קצת מוזר, כי כאילו אני יודעת שיש לי בנים שעוקבים אחריי ובמיוחד מאפרים. יכול להיות שטיפ-טיפונת הגזמתי עם הסומק? לא, לא. יוצא טוב, יוצא טוב. אוקיי, enough with my mutag. על מה עוד נדבר? קודם כל אני הולכת לשים קצת מה-Two-Face Lip Injection Extreme. זה לא הדבר הכי בריא לשפתיים, אבל... כולנו נופלים בזה. אני אשים את זה בינתיים על השפתיים שיספג, כי היום אני הולכת לשים רק גלוס, ובא לי כזה big juicy lips today. מה דעתי על זה? בטח מלא אנשים רוצים לדעת. זה כאילו כן מנפח את השפתיים, אבל זה לא כאילו oh my god, עשית מילוי שפתיים. לא יודעת, אתם תראו במהלך הסרטון, תגידו לי מה אתם חושבים. אני אפדר עכשיו או שאני אפדר אחר כך? בואו נפדר טיפונת עכשיו. אני אשתמש פשוט בשאריות, זה כמעט נגמר, של שרלוט הולברי. אשתמש ממש בשאריות. זאת מברשת שעבדתי עליה, היא מדהימה, אבל בסוף לא ייצרתי אותה כי חשבתי שלא יהיה לזה שוק ושאני היחידה שתאהב מברשת כזו. היא ממש כזה פלט טופ. אם זה מעניין אתכם תגידו לי. אני משתמשת בה מלא, ממש מלא, אבל תקשיבו, פיתחתי מלא מלא מברשות שבסוף לא באמת ייצרתי, כי אי אפשר לייצר הכל, צריך גם לחשוב כלכלי כאילו מה, למה יש שוק. ולא תמיד אני פוגעת. נגיד מברשות שאני חושבת שהן כאילו הכי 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 מדהימות במותג שלי, לפעמים הן לא אלה שבפועל נמכרים. בעיניים נעשה עכשיו גבות? נעשה עכשיו גבות קודם. נעשה קודם גבות. אוי, לא הבאתי? כן הבאתי. אוקיי, אני אעשה גבות ואז אני אעשה עיניים כזה צ'יק צ'ק. אני לא הולכת לטבר כבד היום, כי כמו שאמרתי לכם זה לא... כאילו אני הולכת לעזור למישהי לעבור דירה ו... כבר בשעה 11:50 אני צריכה לאסוף את הילדים שלי, כי לליה אין צהרון השנה, למרות שברמת עיקרון בכיתה ג' עדיין אמור להיות צהרון, בשכונה שלי לא מספיק נרשמו, ולכן הם הכניסו רק שני ילדים משכבה ג' ומי שכאילו לא היה בין הראשונים להירשם, ואני הכי האימא שלא הראשונה להירשם לדברים האלה, אני תמיד עושה הכל בדקה 90, אז לא היה מקום, אז בקיצור ממש נדפקתי, ולליה אין סערון. בגדול מה שניסיתי לעשות לה כדי להקל על עצמי שיהיה לי כזה עוד זמן לעבוד ביום, כי בינתיים כל שאר הילדים שלי כן בצהרונים, אז חבל. מילאתי לה את אחר הצהריים בחוגים, וחלק מהחוגים ככה היא הולכת לבד, אבל ביום רביעי זה חוגים שהיא לא יכולה ללכת לבד, אז אני צריכה לאסוף אותה. אז כבר על הדרך אני אוספת גם את אריה, כי אין טעם שאריה תישאר בצהרון, כי אני גם ככה הולכת לבית ספר. אז אני אוספת גם את אריה, ואני אוספת על הדרך עוד שתי חברות של ליה, כי אנחנו עושות קארפול בימי רביעי, אז היום זה התור שלי, ואני לוקחת אותם, כל פעם שזה התור שלי, אני לוקחת אותם לאכול בבית קפה, סתם כי אתם מכירות אותי, ואני לא הבן אדם הכי מבשל בעולם, כאילו, אני כן קצת מבשלת, אבל... אני עסוקה, מאוד מאוד עסוקה, ואני לא מאלה שיקום בחמש בבוקר לבשל, אני מאלה שיקום בחמש בבוקר להתאמן, אז יש מלא אמהות שכאילו קמות באמת בבוקר ומבשלות צהריים לילדים, ואני ממש ממש מקנאה בכם, כי אני חושבת שזה הרבה יותר טוב, הרבה יותר בריא, והרבה יותר כיף שילד בא הביתה ויש אוכל של אמא, אבל מה לעשות, אני גם יודעת שאני לא יכולה להיות מושלמת בהכל, ואם יש משהו שאני מוותרת לעצמי, זה באמת עניין הבישולים, אני סולחת לעצמי על זה. ואם כבר אני אבשל, זה בדרך כלל יהיה בערב ולא בצהריים. אז בימי רביעי, שזה התור שלי, כאילו שזה, כל האימהות האחרות הן מבשלות, שזה התור שאני לוקחת את הבנות לבית קפה. מן הסתם זה יוצא לי קצת יותר יקר אפילו, אבל הבנות נהנות מזה, זה גם כיף, זה גם חוויה כזאת שהן יושבות בבית קפה ואוכלות, אז זה גם משהו חברתי, אז היום גם אריה תצטרף אלינו ויהיה נחמד. וזה כל מה שקורה איתי היום. בין לבין אני הולכת לחזור ללמוד היום אחרי תקופה ממש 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 ארוכה. טוב, בוא נדבר קצת על שבטה, כי זרקתי את זה לאוויר אבל גם לא נכנסתי לעומק או עמקים. אז שבטה זה מותג
תכשיטי יוקרה ציוניים, אני קוראת לזה, שהחלטתי ככה לפני, וואו, מתי זה התחיל? זה התחיל באפריל? לא, עוד לפני, באפריל עוד הזמנתי את האבנים. בקיצור, משהו כמו פברואר כבר, מרץ, פברואר, התחלתי את הפרויקט הזה. אני אקח מברשת קטנה, אני לוקחת The Shady Lady, ואני לוקחת צללית קרם של Ycon Cosmetics, ופשוט צללית קרם, איך הם קוראים לזה? ברונז, צבע ברונזה כזה. זה הגיע מזה שאני מאוד רציתי להתחיל לשים איזשהו תכשיט של הזהות שלי. אתם יודעים, אני מתה על תכשיטים, אפשר נראה לי לראות, יש לי מלא צמידים, מלא שרשרות, אני באמת אוהבת לתכשט את עצמי מלא. ורציתי משהו ככה עם הזהות שלי, וקודם כל, כאילו מגן דוד וזה תמיד היה נראה לי קצת משעמם, כאילו, אוקיי, סבבה. ראינו מגן דוד, תמיד רציתי משהו קצת יותר מקורי, וגם כשראיתי דברים קצת יותר מקוריים, הם היו נורא נורא מגושמים, נורא גדולים, ובסוף כאילו לא רציתי לראות כמו הצל, מוגזמים ברמות, אז רציתי משהו שכאילו עדיין נראה סטייל ופיין ומרמז, ולאו דווקא שכל אחד בעולם גם שאני איתה ילידע בדיוק מה זה, ומשהו שהוא נושא לשיחה. וכשממש התחלתי לחשוב על הערכים שלי בתור ציונית, ציונית, אז אחד הערכים שהכי הכי חשובים לי, שכאילו אנחנו, העם היהודי, קודם כל אנחנו עם. הרבה לפני שיהדות זה דת, אנחנו עם. ולמעשה זה שהעם, שאנחנו עם, שאנחנו מכירים בזה שאנחנו עם, נותן לנו בעצם את הלגיטימציה לארץ הזאת. כי אם מסתכלים אחורה היסטורית, עכשיו שימו בצד את כל העניין הדתי, הפן הדתי של היהדות, ממקום היסטורי, אנחנו היינו 12 שבטי ישראל, עוד לפני שקראו לנו יהודים, כי המילה יהודי בכלל באה מהגלות, ששבט יהודה זה השבט הגדול ביותר שהיה, שהשבט בעיקר ששרד, וכשהיינו כאילו בגלות, התחילו לקרוא לנו יהודים, כי בעיקר היה שבט יהודה, אבל אם מדברים על זה, כאילו אם אנחנו נמשיך רק לקרוא לעצמנו יהודים, אז מה זה אומר שכאילו אזור של יהודה זה מה ששלנו? וכאילו אני אומרת, לא, אנחנו היינו 12 שבטי ישראל. כאילו איפה שאני חיה היום, גוש דן, קוראים לו גוש דן על שבט דן. קיצור, אז אני מסתכלת על זה ממקום כאילו היסטורי, קודם כל. אגב, נגיד אם תסתכלו באמת אחורה, כאילו בתנך לא קראו לנו יהודים, קראו לנו בני ישראל, כי זה מה שאנחנו, בני ישראל. והמילה הזאת, ישראל, היום בקונוטציה פוליטית בינלאומית, כאילו, ואידיאולוגית, היא מאוד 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 חשובה, המילה ישראל, כי כל הזמן יש את העניין הזה, כאילו, אם קוראים למקום הזה ישראל או פלסטין, ומבחינתי המילה ישראל היא סופר סופר חשובה, כאילו, זה מי שאנחנו, אנחנו מפה קוראים לאזור הזה ישראל בגלל שאנחנו בני ישראל. אוקיי, anyways, אני חופרת. ועוד משהו, כאילו, באני מאמין שלי, בציונות שלי, זה שכולנו יכולים להיות ציונים. להיות ציוני זה אומר שאתה מאמין בזכות של העם היהודי לחיות במקום ההיסטורי שלו, כאילו באנגלית אומרים ancestral homeland, אני במולדת ההיסטורית, וזה לא משנה באמת ימין, שמאל, דתי, חילוני, אשכנזי, ספרדי, להיות ציוני זה משהו חזק יותר וגדול יותר שמאחד את כולנו, וחלק אינטגרלי ובלתי נפרד מלהיות יהודי זה גם להיות ציוני. במשך אלפי שנים כל המורשת היהודית תמיד הייתה על הרצון לחזור לפה. וכל הזמן אני אומרת, לנו יש באמת, כאילו כל פעם שבא לכם להתלונן, אני מתלוננת מלא על ישראל, מלא. אני מתלוננת שיקר פה ושאנשים עצבניים ואי אפשר לנהוג בו ושחם פה, אתם יודעים, אני מתלוננת מלא. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור שלנו יש זכות מטורפת שאנחנו חיים בעידן שיש לנו את מדינת ישראל, שאנחנו כעם היהודי יכולים לחיות כאן. במשך יותר מ-2000 שנה, אנשים רצו לחיות כאן והם לא יכלו. בקיצור, אז ממש התחברתי לנושא של אבני החושן,
הנה כמו שאתם רואים, זה מה שעליי פה, זה זה. אז אבני החושן, למי שלא יודע, זה כאילו הכהן הגדול לבש את זה עליו, וכל אבן בעצם מסמל שבט אחר, ובתנך ממש כתוב איזה אבן לאיזה שבט. רגע, אני אגל ריסים. וממש אהבתי את זה, כי זה כאילו, זה, אני חושבת, הסמל היום שהכי מסמל עבורי, שאנחנו 12 שבטי ישראל. הבעיה באמת, כמו שאני אמרתי בהתחלה, זה שכל פעם שניסיתי למצוא לעצמי חושן, זה היה כזה נורא נורא גדול. וגם האבנים זה בדרך כלל זרקונים צבועים, ואני רציתי משהו קצת יותר יוקרתי, זהב 14 קראט ואבנים, אבני חן כאילו אמיתיות, אז הייתי צריכה גם לעשות, הייתי צריכה ממש לעשות יבוא, כי צריך, הייתי צריכה לחפש את האבנים, זה באמת אותם אבנים שכתוב בתנך. הרבה פעמים שאתם תראו שרשרת של חושן, אגב זה גם בקרוב מה שנקרא, הרבה פעמים שאנחנו רואים שרשרת של חושן, אז בעצם הם רצו שזה יהיה יפה, אז הם סתם בוחים צבעים יפים, אני הלכתי ממש על פי מה שכתוב בתנך, ולכן גם זה נראה שיש כאילו כפילויות בחלק מהאבנים, אבל זה לא, זה פשוט, זה ככה. לא כל כך התייחסתי לאיך זה נראה, ממש עשיתי כמו שהיה. וממש הייתי צריכה לעשות יבוא, למצוא את האבנים הכי קטנות שיכלתי, כדי לעשות את השרשרת כאילו ממש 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 קטנה, ושזה יהיה כאילו סטייל ו... לא יודעת, אני חושבת שזה הרבה יותר סטייל שזה קטן. תקשיבו, חברתי, והמצלמה שלי הפסיקה ולא שמתי לב. Oh my God, אז אני לא יודעת מה אמרתי, אבל אני לא יודעת אם פספסתם, אבל המסקרה is the eye catcher, מן הסתם מהמותג שלי. והריסים שלי נראים נפלא בזכות the grow up, הסרום לצמיחת הריסים וגבות שלי. אם זה משהו שמעניין אתכם, אז מן הסתם זה באתר. טוב, בזמן שזה מתייבש, אני לוקחת את ה-no brainer, אני טיפה אחמם את הפנים, אחזק קצת לסומק, you know. Just the regular, the usual. So, אז זה הרעיון מאחורי המותג. אז המותג באמת מתחיל עם השרשרת הזו של החושן שעליי, ואם הכל ילך טוב, יש לי כבר רעיונות להמשך, אני רוצה גם, יש לי כבר רעיון לייצוב, כמובן הייצוב הוא שלי, אוקיי? הייצור הוא בישראל, אני עושה את זה אצל שורף כאן בישראל, זה גם כחול לבן. מתי זה יהיה למחירה? וואי, זה ממש כאילו, זה ממש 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 אמור להיות כאילו בעניין של כמה ימים, אז רק... תוודאו, אתם יודעים מה? אני אשאיר לינק למטה או לאתר, אם האתר יהיה כבר מוכן בזמן שהסרטון הזה עולה, או לאינסטגרם של המותג. קוראים לו מותג שבטה. שבטה זה מן הסתם שבטי ישראל, אבל עשיתי את זה עם נקודה כאילו חיריק מתחת ל-S. כדי שזה יהיה כאילו בעברית, שי, והאה בסוף זה כמו בצרפתית, וזה גם כאילו בא לסמל שלא משנה גם איפה אנחנו בעולם, אנחנו כולנו שבטי ישראל. ובאמת הכוונה שלי עם המותג הזה, זה אני באמת רוצה להפיץ אותו החוצה לחול ליהודים בעולם, ולכן כמו ש... סיפרתי לכם בסרטון הקודם, אני המון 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 עכשיו בקטע של צרפת ומנסה להגיע לשם גם עם המותג איפור, אבל גם עם השרשרת. והשרשרת זה משהו שבאמת, אני יכולה להגיד לכם אמיתי, זה לא עכשיו פרויקט סופר רווחי, זה משהו שאני באמת עושה מהלב, כי זה חשוב לי, זה באני מאמין שלי, באידיאולוגיה שלי. המחיר מן הסתם הוא גבוה כי זה 14 קראט ואבנים אמיתיות ועבודת יד וצורפות וכל הדבר הזה, ומן הסתם ייצור בישראל הוא יקר, ולכן המוצר באמת זה מוצר יוקרה לכל דבר. אבל שוב, אבל כאילו זה לא משהו שאני עכשיו מרוויחה עליו, כאילו הרווחיות פה היא לא, זה לא, זה לא כאילו. טוב, אני טיפונת יעשה ליפטים, כאילו אייליינר, רק שיהיה לי קצת ליפט בעיניים, ככה בקטנה. בא לי לעשות היום נמשים, ובדרך כלל אני עושה את זה עם האייליינר החום הזה של קאט ון די, אבל בא לי לנסות משהו אחר, כי היום בבוקר הסתכלתי על העיפרון שפתיים הזה של איל מקיאז', מהקולקציה עם קרלי בייבל שהיה, אני חושבת שעדיין מוכרים את זה, וקוראים לזה לונה, ויש לי הרגשה שזה יראה ממש טוב מבחינת הצבע.
יאה, פרפקט, ידעתי. ראיתי מלא אנשים קונים מלא מלא גימיקים לנמשים, כמו קעקועים כאלה, וזה לא צריך, כאילו, אפשר להשתמש במוצרים שיש לכם בבית. צריך לחדד שזה לא יצא כל כך גדול. הם יצאו לי גדולים. אבל זה רק סוג גדול, הצבע בול, ממש בול, פשוט... פשוט אם הייתי מחדדת את זה, השפיצה היה קצת יותר קטן, ואז היה נראה קצת יותר אמיתי. Oh, that looks so good! I love it! מסקרה גם על הריסים התחתונים, ממש טיפה. תקשיבו, אשלי חופרת ומתאפרת, זה הסרטונים הכי ארוכים ביקום, אני מצטערת שככה הפצצתי אתכם, אבל כנראה שגם נורא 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 התגעגעתי. פשוט לשבת לדבר איתכם. אוקיי, אז מה אנחנו אומרים? השפתיים נראות יותר נפוחות? כן, קצת, כן. אבל זה לא, it's like, it's not mind-blowing, but I do like it. אני הולכת לשים את הגלוס הזה של דיור. זה גלוס שגם מוסיף נפח, ואני שמה לב שאנשים בדרך כלל קונים את השקוף. אני פחות אוהבת את השקוף, כי זה נראה לי קצת מיותר לשים, לא יודעת, נראה לי מיותר לשקוף. אני אוהבת את הצבעוני הזה, כי כששמים אותו... זה ממש יפה, זה גוון ברי, והצבע הזה נורא נורא יפה. באופן כללי, אני מאוד אוהבת את המוצרי שפתיים של דיור. It's just like pretty and natural, נכון? אוקיי, לפני שאני אלך, אני רוצה גם להגיד לכם עוד שני דברים. אחד, אני ממש רוצה להחזיר את הקהילה שלנו להיות קהילה. אני מרגישה שקהילת הביוטי קצת נעלמה במדינת ישראל בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות, אולי חלק מזה באשמתי, שעזבתי אתכם, נטשתי אתכם אולי, אני מצטערת, אבל זה לא רק אני מרגישה שפשוט כל הקהילה של נשים שנורא נורא אוהבות ביוטי, כאילו יש משהו שזה קצת נעלם, אולי בגלל הקורונה גם אנשים קצת פחות התאפרו, אבל בואו נחזיר את עניין הקהילתיות ביחד. פעם זה בשבילי לפחות נורא נורא כיף לדעת שגם אתן נפגשות כאילו פוגשות אחת את השנייה דרך הערוץ שלי ומגלות עניין באותם דברים ונהיות חברות ובאות למפגשים ונפגשות שם וקיצור אני רוצה להחזיר את עניין הקהילתיות לקהילה שלנו. אני מבקשת כל פעם שאתם מגיבות לי כאן בסרטונים תרשמו תמיד את השם, את הגיל, מאיפה אתם, מה אתם עושות בחיים, כאילו תנו לי קצת מידע על מי אתם, כי קודם כל לי זה ממש כיף לדעת מי אתם ולא רק אשלי מהממת, אני ממש אוהבת לקרוא את התגובות שלכם שאתם מספרות לי, אני צופה בך מעל גיל ככה, והיום אני בת ככה, ואני עובדת בככה, והיום אני אימא. זה ממש נותן לי לפחות תחושה שאני יודעת מי הקהל, אבל גם אני חושבת שלכם, שאתם קוראות את התגובות, ואתם רואות מי עוד צופה בי, אפשר למצוא שם שייכות, אולי זאת המילה? אז זה אחד. ושתיים, זה באמת הזמן שלי עכשיו לפנות אליכם ולהגיד לכם, הנה, חשפתי בפניכם מה הרצון שלי, מה הכוונות שלי, מה השאיפות שלי, ואני הכי, אין לי כאילו יותר מדי אגו או יותר מדי כבוד עצמי בשביל גם לבקש עזרה מכם שצריך. כמו שאתם תמיד מבקשות ממני עזרה, אז אני מרגישה בנוח לבקש מכם. ואני רוצה לשאול אתכם, באמת, אם יש לי היום עוקבות שחיות בחול וצופות בי עכשיו, או כאלה שחיות בארץ, אבל יש להם קשרים בחול, אם יש לכם דרך לעזור לי להרחיב את העסקים שלי באמת, שניהם, גם שיפטה לקהילות יהודיות בחול, אבל גם את האיפור מן הסתם, אם יש לכם איזשהו דרך לעזור לי בזה, אני ממש ממש אשמח. אתם יכולות או לכתוב לי כאן בתגובות מן הסתם, אבל אם אתם רוצות גם במייל, אז הנה המייל שלי, ככה אתם יכולות לשלוח לי מיילים, אני מקבלת המון המון מיילים, אז בבקשה אני מבקשת שרק לנושאים באמת עסקיים תפנו למייל הזה, אבל באמת אם יש לכם דרך לעזור לי אני ממש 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 אשמח, וזהו אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון היום, אני ממש ממש נהניתי ואני מרגישה שאני מתחילה את היום שלי עכשיו, והכי כיף שלי מאופרת, מרגישה זוהרת בגלל ש... פתחתי את הבוקר בלדבר איתכם. ואל תשכחו, אל תשכחו, in the back cheese, כל העונה הזאת בעצם הולכת לעלות לקראת סוכות. אז אני אוהבת אתכם. ניפגש בסרטון הבא.